הנה עוד שני סיפורים קטנים בשולי הרעיון של מפכ"ל המשטרה. מתברר שהחוקרים הפרטיים שנשלחו לכאורה בעקבות חוקרי ראש הממשלה, זה לא הכל. תאמינו או לא, יש גם חשש לחייהם של החוקרים האלה. כך לפחות מספרת היום אושרה אסף, יושבת ראש ארגון נשות השוטרים. שמעתם טוב, היא חוששת לחייהם של השוטרים שעוסקים בעניינו של ראש הממשלה. אנחנו הולכים לתמוך במפכ"ל, אני ועופר אשקורי, זה מהרגע להרגע, הנה תראו, זה הדבר שאנחנו הולכים לתת לו ולתמוך בו. חברים, אני ממש חוששת לחייהם של שוטרי משטרת ישראל, בפרט לאלה שכרגע חוקרים בעניינו של ראש הממשלה. ראש הממשלה מפלג בינינו, אני מציעה לאנשים להמתין, כי בסופו של עניין אנחנו נראה שהדברים שראש הממשלה עושה הם דברים מאוד קשים. עוד פעם, חוששת לחיי שוטרי משטרת ישראל, נקודה. ראש הממשלה עושה מעשים שלא יעשו, אפילו אולמרט לא עשה, ואולמרט ישב בכלא, את מה שראש הממשלה עושה. חוששת לחייהם של השוטרים שעוסקים בעניינו של ראש הממשלה. אם יש איומים כאלה, אז צריך לחקור גם את זה. אף אחד בצמרת המשטרה לא טרח להתנער היום מהאמירה החמורה הזאת של יושבת ראש ארגון נשות השוטרים. נהפוך הוא, תוך זמן קצר, אחרי שהיא אמרה את הדברים האלה, מתקבלת אושרה אסף בלשכתו של המפכ"ל. היא מעניקה לרב ניצב אלשיך עציץ במתנה. האם מותר למפכ"ל לקבל עציצים במתנה? אנחנו לא יודעים, אבל הנה יש תמונה למזכרת וחיוכים, ויש גם תמונה עם דוברת המשטרה. מה שמדהים אצל יושבת ראש ארגון נשות השוטרים, זה הזיכרון הקצר שלה, כי המפכ"ל שקיבל היום מידיה הציץ ומילים חמות, זה אותו מפכ"ל ששימו לב מה היא אמרה עליו רק לפני כמה חודשים. חבל, חבל אדוני המפכ"ל. אני הייתי מציעה שתלך הביתה. אתה איש שבק לשעבר, איש ביטחון שנתת את כל כולך למדינת ישראל, אבל בניהול של משטרת ישראל אתה כשלת, לך הביתה. כשלת, לך הביתה, הארכיון הארור, תמיד הוא זוכר את מה שעדיף לשכוח. ועוד הערה בעניין דוברת המשטרה, מרב לפידות, זו שהכחישה לפני כמה שבועות את מה שאמר המפכ"ל אתמול מול המצלמות. האם יכול להיות שדוברת המשטרה עסוקה גם בתיאום רעיונות של חבריו של אלשיך שאינם שוטרים? עמיתנו, העיתונאי יורם כהן, מספר היום על הודעת וואטסאפ שקיבל הבוקר מדוברת המשטרה. היי, בוקר אור, אחרי דקה, טעות. מאז אני שומע את יורם כהן, ראש השבק לשעבר, מתראיין בתקשורת, מגונן בנאמנות אדוקה על חברו אלשיך. מקרי? גם לי קוראים יורם כהן. שעה בלבד חולפת מהודעת הוואטסאפ הזאת שהגיעה בטעות, ועד אשר דוברת המשטרה מוצאת כנראה את יורם כהן שהיא חיפשה, 11 בבוקר, והופ, ראש השבק לשעבר, בריאיון בגלי צהל, מנסים לעשות דלגיטימציה לאלשיך. איזה מקריות, צירוף מקרים של ממש. דוברת המשטרה מוסרת לנו בתגובה, טעות כשמה כן היא, טעות. יורם כהן לא תודרך על ידי דוברת המשטרה. סוף ציטוט. יורם כהן, ראש השבק, בשיחה עם עקיבא לם באתר ערוץ 20, לא מאשר ולא מכחיש ששוחח עם דוברת המשטרה.